יומייני כקדם, חדש יומייני, יומייני כקדם. נשום אבי בסתי, נשום ירבד עזוי לנגבי, נשום אקים צימיר, אוי נשום. נשום אבי בסתי, פבלון שדבר ואיסטבי, נשום אקים צימיר, אוי נשום. טוב, ערב טוב באר שבע, בשם השם נעשה ונצליח. תמיד כיף להגיע לבירה של הדרום, ככה היא נקראת כביכול. תמיד כיף לבוא לפה, ולצערי הגענו לפה בנסיבות מאוד לא משמחות. אבל בעזרת השם שמהעז יצא מתוק, מהמר יצא מתוק. ואני רק רוצה להגיד לכם שבעקבות המקרה הזה, אני גיליתי, שמה? אנחנו נספר, כן. במקרה הזה אני גיליתי יותר מתמיד מה זה עם ישראל. במקרה הזה אני גיליתי יותר מתמיד מה זה אהבת ישראל. לא היה מקרה בעולם שאני ראיתי יותר אהבת ישראל מהערב הזה. הערב הזה התחיל שהתקשרה לארגון שלנו אמא. או שלחה הודעה, נכון? משהו כזה? את האימא. שירן, שקברה את הבת שלה, ילדה קטנה מאוד, אפרת בת שירן. שכל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת הילדה אפרת בת שירן, ושבעזרת השם, עמוס ושירן כהן, הזוג, התחזקו מהשיעור הזה ויקבלו כוחות להמשיך הלאה. זה לא פשוט לקבור ילדים. זה אחד משבע ניסיונות הקשים ביותר, אומרת הגמרא, שמכל השבע הקשים ביותר זה הניסיון שהכי קשה לעמוד בו. הכי קשה לעמוד בו. ומי שעומד בו, הוא עומד בניסיון הכי קשה, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו שאם הוא עומד בניסיון הזה, איתן, מאמין וחזק באמונה, זוכה לראות את הילד הזה קם בביאת משיח. מאיפה לומדים את זה? מאיוב. איוב מאבד שבע ושלוש. שבע בנים ושלושה בנות. אחרי שביקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, לאחר שכפר בו, ואומר איוב לקדוש ברוך הוא, אם אני אתפוס אותך, אני אביא אותך לדין ומשפט. איוב אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני תופס אותך, אני אעשה לך משפט. תן לי רק לתפוס אותך, זה יהיה הסוף שלך, בורא עולם. זה יהיה הסוף שלך. ואחרי שאלוקים בא איתו בדין ודברים ומסביר לו ומוכיח לו ומשכנע אותו ונותן לו את ה... אומר לו, איוב, תמחה לי, אני מבקש ממך סליחה, אני לא הבנתי נכון. אחרי השיעור הזה, אם יהיו לך שאלות, את היחידה היום שיכולה לשאול שאלות אותי. אף אחד פה לא ישאל שום שאלה. כי אם את לא תשאלי, אין לאף אחד פה זכות לשאול. רק את תשאלי אותי אם ישאלו לך. את השיעור הזה אני הכנתי במיוחד בשבילך. היא פנתה לארגון שלנו, רוצה לארגן שיעור לבת שלה, לעילוי נשמת הילדה, לחיזוק של הנפש שלה. והיא אמרה שאין לה איך ומאיפה. באותו רגע אמרתי לבת שלי להודיע לה שהשיעור יתקיים במהרה, הכי מהר, הכי מה שאפשר, הקדוש ברוך הוא יעזור. לא עברו יומיים. הגענו לשיעור בפרדס קץ. יצאו זוג אחרי שנתנו שיעור על... המצווה הגדולה של זכות הרבים, של זיכוי הרבים, איך אפשר לעזור לרב בזיכוי הרבים? יצא איתם, יצאו איתם כל העוזרים שלי, בוחור עמד איתם, אמר, תקשיבו, יש שיעור
שאין לנו עליו לא הוצאות של עריכה וצילום וצלמים ונסיעות וכל ההוצאות. ישר פתחו את הלב, זוג, המשפחת מועלם, בעל ואישה, שהיא צריכה ללדת כל רגע. הקדוש ברוך הוא ייתן לה הריון קל כתרנגולת. אמרה, מה צריך אני בפנים? אמרה, הנה, קחו צ'ק, מה צריך לצילום? כל ההוצאות, בבקשה, הנה, פה. תיסו, תעשו שיעור למען הילדה הזאת. התקשר רבי יצחק, מזכה הרבים הגדול בבאר שבע, כפרה עליו. זה לקנות בתשובה של הרב הזה. הרב יצחק, זה לקנות בתשובה של הרב הזה. זה אם יש במי לקנות בעולם, זה רבי יצחק. איפה הוא היה ומה הוא נהיה? אני לא מקנה באחד שנולד בבית חרדי והוא אדמור. אני לא מקנה בו. יש לי לקנות בו, הוא לא ראה כלום. אני מקנה באחד שטרף את העולם, אמר רבנו, טרף את הכדור? והוא בא לאבא, אמר לו, אבא, שמה, טעמתי? זה היה נראה לי מתוק, אבל זה מר. אני רוצה רק אותך, אבא. אתה הכי מתוק. רבי יצחק טרף את הכדור. והיום מה? רבי יצחק לא עוזב את הכדור הזה שנקרא תורה ומעשים טובים. ומזכה את הרבים היום בבאר שבע ובכל הארץ. השתבח שמו לעד. בא רבי יצחק, אמר לי, רבנו, מה, אני באר שבע פה, מה, אני... מה צריך? אני שם ציציות, תליטות, הכל, רבנו, תדבס, תביא לי. אני, מה אתה דואג? אמרתי, לא דואג. יצאנו משיעור בדימונה. אמרנו לערב, מביאים 200 ספרים, 100 ציציות, הכל מביאים. מה שישאר שיעורים מביאים לחלק. אמרתי לחבר'ה, הנה, יושבים פה החבר'ה האלה, הנה, הצדיקים פה. אמרתי להם, בחיים שלי לא ביקשתי מאף אחד כלום. אף פעם בחיים שלי. רק דבר אחד, הלב שלי לא עומד בזה. אני רוצה להגיע לבר שבע, שיהיו פלקטים, שיהיה פרסום, שיהיו אנשים, משתבח שם הולד, שיהיו קבלות. מי שיכול לעזור לי, שיעזור לי. רק לערב הזה. הצדיק הזה בא עם הצדיק הזה, אמר לי, רבנו, אני תולה, אני הכל, אני מה שצריך, אני נותן. כולם באו, גם אני רוצה. אם הייתי לוקח מכל מי שרוצה, הייתי עושה עוד 10 שיעורים קדימה בבר שבע, על חשבון הצדיקים שיושבים כאן. עם ישראל התגלה ברחמנות שלו, בחסד שלו, באהבה שלו. אתה לא מכיר אותה, נכון? רבי יצחק, אתה לא מכיר אותה. הזוג ההם שם לא מכיר, יש פה עוד כמה חבר'ה טובים, לא מכירים אתכם. אבל אומר המדרש בתנחומה, הנשמות מכירים אחד את השני, כי כולנו נשמת האדם הראשון. ומתי הלב נפתח הכי הרבה? שהאדם עובר את הניסיון של האדם הראשון. כי האדם הראשון היה האדם הראשון על הכדור שגם איבד ילד. הוא קבר את אבל. אומר המדרש בויקרא רבה, שמי שקובר ילד יכול להזדהות עם האדם הראשון. הרב יהודה צדקה, גאון הגאונים זצ"ל, הגיע ללחם אבלים שאיבדו ילד קטן בן 7 חודשים. האמא לא יכלה לנשום, לחיות, לא רצתה, רצתה, מכף רגל ועד ראש רצתה להיקבר באדמה חיה. אמר להם, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תקשיבו לי, אהובים שלי. היה אוטובוס שלם שנסע מקריית שמונה עד לכיוון באר שבע. זה ירד שם, זה ירד כאן, זה ירד שם, זה ירד פה, זה ירד שם. כל אחד ירד במקום אחר. בסוף נשארו 2 לכיוון בר שבע והתחילו לצעוק על הנהג, למה הם ירדו כאן? אתה אל תרד אתה, הוא אומר לו, אני צריך לרדת פה. הוא בא בשאלה לנהג, למה כולם ירדו, למה לא כולם ביחד? אמר לו הנהג, לכל אחד יש תחנה משלו. יש אחד עלה בקריית שמונה, אחרי 2 דקות צריך לרדת. יש אחד אחרי 20 דקות, זה הבית שלו, צריך לרדת. יש אחד לאוניברסיטה, אחרי 40 דקות צריך לרדת. יש אחד צריך להגיע לבית מדרש אחרי שעה יורד, ויש אחד מגיע עד באר שבע. כל אחד יש לו את התחנה שלו, את הבית שלו, את המקום שלו. אתה לא יכול להגיד לבן אדם שצריך להגיע לחצור הגלילית, תגיע איתי לבאר שבע, זה לא המקום שלו. אמר הרב יהודה צדקה, ככה זה גם בני אדם. יש אחד נגזר עליו 2 חודשים לחיות, יש אחד נגזר עליו 1 שבוע לחיות. יש אחד 70 שנה, ויש אחד 120 שנה.
אתה לא יכול להגיד להוא ב-120 למה ירדת בשבע, זה המקום שלו, זה התחנה שלו, רבי אמיר רעוף שלי, זה המקום שלו. כמה אנשים, כמה צריך להתחזק בזה ש... רבי יהושע בן לוי, שאל את הקדוש ברוך הוא שאלות שהוא היה, אתם מבינים, בדרגה של רבי יהושע בן לוי, להגיד, הודיעני השם דרכיך. אני רוצה לדעת את הדרכים שלך, אבא. משהו לא מובן לי בדרך שלך, בורא עולם. משהו בדרך שלך לא מסתדר לי. אני רוצה להבין את הדרכים שלך. רוצה להבין למה אתה עושה ככה, נראה לי שאין פה צדק. רבי יהושע בן לוי, הודיעני השם דרכיך. אני רוצה שתודיע לי מה המסלול. היה גדול עולם. זכה שהתפילה שלו נשמעה, והתגלה לו אליהו הנביא. אמר לו אליהו הנביא, אני אראה לך את הדרכים של הקדוש ברוך הוא בתנאי אחד, שאתה רק תראה אבל לא תשאל. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, יהיו עיניך רואות ושפתיך סגורות. אני אראה בלי שאלות. אמר לו, גם למשה רבנו יראו. אתה גם תראה, אל תשאל. אם תשאל, אתה תאבד הכל, תיזהר. אמר לו, אני מוכן. אני רוצה לדעת למה יש ילדים שנקברים בגיל חודשיים. אני רוצה לדעת למה באקו, הבחור הזה, אריאלוש, קובר את הילדה שלו, נויה שמחה, בת אריאל וסיוון, בגיל שנה וחצי, 9.5 קילו. אני רוצה לדעת למה? קשה לי, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל למה? אני רוצה לדעת, תודיע לי השם דרכיך, תודיע לי מה הצדק בעולם. מה הצדק שכופר? כופר, זכה בפריימריז, רוצה לעשות את המדינה רפורמית, רוצה אוטובוסים בשבת, ואחד שיושב עם דעת תורה, אם הכל היה לפי מה שהוא אומר, היינו פה חיים צדיקים. למה זה יושב בבית, אין לו מה לאכול, וזה, יש לו הכל. למה? כן, מי זה? אליהו הנביא, תפתח. תזכור, אני מראה לך, אבל אתה לא? לא, מה? לא שואל. סגרנו? סגר. יוצאים בלילה, דופקים בדלת של זוג עניים. של הזוג עניים הייתה רק פרה אחת בחוץ. הפרה הזאת הייתה מביאה להם חלב? הייתה הפרנסה שלהם, האוכל שלהם, הכל שלהם. העני הזה שם לזוג הזה, אליהו הנביא ורבי יהושע, שם להם הכל. הכל שם להם. השקע אותם, האכיל אותם. אמר לו העני לרבי יהושע בן לוי, המיטה שאני יושן עליה, החלפתי מצעים, היום אתה תישן עליה. הסעודה שהייתה מוכנה לי, היא לא שלי, היא שלך כפרה תוכל. שרו, בירכו, יצאו. עומד אליהו הנביא ואומר לקדוש ברוך הוא, אבא, מי ייתן פרתם תמות הלילה? רבי יהושע בן לוי נושך את השפתיים, אומר, בואי נא, זו תורה וזו שכרה? אז זוהר הקדוש אומר, מי שהוא בעל צדקה, הקדוש ברוך הוא נותן לו לראות את הצדק של השם. מי שמאכיל עניים הגונים, הקדוש ברוך הוא מברך אותו בכל מעשה ידיו. זה השכר של האדם? אליהו הנביא ממשיך ואומר, בורא עולם, מי ייתן ותיקחנה את הפרה עוד הלילה? יהושע לוי, בן רבי יהושע מסתכל עליו, אומר לו אליהו, סגרנו, רואים אבל לא שואלים. הלכו לזוג עשירים, דפקו להם בדלת. כן, מה זה, כל עמוד 80 סנטים, מצופה זהב. מה זה עמודים? אתה רואה, רק אם אתה מוכר את העמוד, אתה מאכיל חצי בר שבע. אנחנו רוצים לאכול רעבים. ראה אותם שחור לבן, ככה, אברכים. פרזיטים, לכו תעבוד. לך תעבוד, יא פרזיט. אוכל חינם אתה. אתם לא עובדים, לא משלחו.
עמד אליהו הנביא ואמר, בואי ראה עולם, השתבח שמך לעד. מי ייתן בחצר שיש לו בחוץ, תבנה להם בניין 10 קומות. רבי יהושע בן לוי מסתכל, גזמת. אני מה, אין לך את הגבולות אתה, מה אתה משוגע, מה אתה? זה אני, נתן לי הכל, אמרת, ייקח לו שם את הפרה. זה השיר, אמר לי, לך מפה. אתה אומר לו, תבנה לו בניין. אמר לו, לא הבנתי, אתה שואל? או שאתה פשוט מביא את העובדות? אמר לו, לא, אני הבאתי רק את העובדות. נבעל, לאבד זכות אליהו הנביא, עד שהתגלה לו, זה גילוי, זה לא פשוט. לא פשוט להיות פשוט. אמר לו, אליהו הנביא, אני רואה שאתה עצוב. נפלה עליך עצבות. אמר לו, כן, אני עצוב. אמר לו, למה אתה עצוב? מה, אתה לא מאמין שכל מה... הרב חסדא אומר ש... מה, אתה לא מאמין שהכל הקדוש ברוך הוא? כאילו עולם חסדו. אמר לו, אני מאמין, אבל משהו פה לא מובן לי. אני מאמין, אבל לא מובן לי, למה? אמר לו, אז אתה שואל. אמר לו, אתה יודע מה, תן לי תשובה ותלך. הרגת אותי. מה? אני מעדיף תשובה מאשר להגיד טוב, אליהו לידי ואני מבולבל. אמר לו, נכנסנו לזוג עניים הביתה. הם עניים. אחד משבע שעדיף מותו מחייו זה להיות עני. אמר לו, הסתכלתי על האישה למצח שלה, ראיתי שנשאר לה 40 שעות לחיות. אז יצאתי החוצה, אמרתי, בורא עולם, זכות הצדקה שלהם שהם האכילו אותנו, תהיה להם לאריכות ימים. חיפשתי משהו שיהיה כפרה עליה, ראיתי את הפרה. אמרתי, בורא עולם, קח את הפרה, תשאיר אותה, שלבעל הזה תהיה אישה במקום שתהיה פרה. תדע לך, רבי יצחק, הורים שמתגרשים זה הורים שלא מרחמים על הילדים שלהם. אני מכיר גבר רעיד בפניי, 30 שנה אני סובל. אבל אני לא מוכן שהילדים האלה יסבלו שנייה אחת. 30 שנה אני חי פה בסבל, היא ממרמרת אותי, היא מאמללת אותי. אבל אני רואה את הילדה שלי בת 17, אני בא לאשתי, אומר לך, אם תרביצי לי, אבל לא לידה. תקללי אותי, לא לידה. את שבורה, אני דפוק, למה לפרוק גם אותם? הוא אומר, רבנו, 30 שנה אני שרדתי, אני בן 52, נכנס לג'וק. היא נהייתה בן אדם אחרי 32 שנה. 32 שנה נתתי לב לקדוש ברוך הוא, כמניין לב 32. זכיתי שבגיל 50 היא השתנתה. אבל על הילדים הקטנטנים האלה אני לא ויתרתי. קשרה לאישה היום מסכנה מטבריה, אומרת לי, אתה לא יודע מה, אני סובלת. יש לי קטנטנים, קטנטנים, אני הולכת לגדל אותם לבד. בא לי כל היום בפייסבוק, כל היום מתכתבים בחורות בפייסבוק. נמאס לי, זה לא חיים. נמאס לי, אני לא יכולה לחיות, הוא כל היום מתקתק לבחורות, מה שלומך, מה נשמע, איפה את, אני, הכל, אני לא יכולה יותר. אין לי מי לדבר, הוא אומר לי, את רוצה לדבר איתי, דברי איתי דרך הודעות. מה אנשים עוברים, אתם לא מבינים? יהושע בן לוי שמע שככה אמר אליהו הנביא, עדיף את הפרה ולא את האישה? שתק, שמח. אמר, זו תורה וזו שכרה. אבל אמר לו, אתה גם רוצה לשאול למה לעשיר, בניין, אומר לו, אני אמרתי, קדוש ברוך הוא זכה אותו לבנות בניין, כי כל הכסף שהיה לו זה בשביל הבניין. ובמקום שאני התפללתי שיבנה, היה שם אוצרות של גז, נפט, יהלומים. אמרתי, לפחות שיבנה את הבניין, תבוא רוח, תפיל את הבניין, כסף לא יישאר לו, את האוצרות הוא לא ימצא. זה מה שביקשתי מהשם. אמר רבי יהושע בן לוי, עכשיו הבנתי מה זו תורה וזו שכרה. עכשיו הבנתי שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לטובה עושה. היי, הרב, אנשים לא, אני...
יש שמות שאתה אומר בפה, רבי מוטי, שאני תמיד אומר, צריך זכות להגיד את זה בפה שלנו. הרב לנדה אומר, הרב לנדה אומר, שלפני שמגיע ברכה, מה מגיע? מה מגיע? מה זה נחשב ברכה בעולם? תן טל ומטר על פני האדמה, זה ברכה או לא ברכה? גשמים זה ברכה או לא ברכה? אומר הרב לנדה שהדשא שהוא צהוב, הוא מתרגש. שהוא רואה את החושך מתקרב, הוא מתחיל להתרגש. הוא יודע שהוא הופך להיות ירוק. אומר הרב לנדה, לפני שמגיע גשם וברכה, הכל נהיה שחור. העננים שמגיעים נהיה שחורים. אם הוא ענן לבן, הוא מוריד גשם או לא? הוא מוריד גשם ענן לבן? כמה עננים לבנים יש היום בחוץ? משהו הוריד טיפות? אבל שמגיע ענן שחור, יותר גשם. אומר הרב לנדה, שאני רואה עננים שחורים, שאני רואה את השחור מגיע מלמעלה, אני מבין שזה רגע לפני שמגיע ברכה למטה. אתה מקבל את מה שהוא אומר? זה נכון או לא? אם מגיעים עננים שחורים, זה אומר שהדשא הולך לקבל ירוק, מים, חיות. אומר הרב לנדה, שאני רואה שחור בשמיים, אולי אתם לא מבינים, אני שמח. אני מבין שהדשא הולך לקבל, הולך להיות פה צמחייה ודשא ודשן ועשב ופירות וירקות וחיטה ועושר. אתם רואים את החשיכה, אני רואה את מה היא נותנת את החשיכה שנייה לפני. הרב אריה שירר, הוא לא סתם נהיה הרב אריה שירר. בוא תקשיב צדיק שלי. הרב אריה שירר שהיה קטן, היה לו חום 41 וחצי, לאמא שלו היה רק אותו. עד שתהי בריאה עוד מצחה ללדת. לפי שער הגלגולים ייתכן והבת שלך בתוך הבטן. את יודעת את זה? לפי שער הגלגולים ייתכן שהבת שלך בתוך הבטן באה לפה לת... זה התיקון שלה. יש לך בבטן עכשיו עובר? זה יכול להיות זכר נקבה, אבל הנשמה של הבת שלך היא בפנים. אני הייתי עד, לא סיפורים סיפרת לי, אני הייתי עד בחדרה שאמא איבדה את הבת שלה, אחרי שבוע נולדה לבת קופי מה שנפטר, אחד על אחד בפנים. העשתי אומץ להתקשר אליה לפני כמה ימים, רציתי להעלות אותה על הקו היום, היא התביישה, רציתי לחזק אותך. היא התביישה, אמרה לי, יהיו שם גברים, אני לא רוצה שישמעו, כל באישה ערבה. רבי אמיר, התקשרתי, אמרתי, בואי נחזק את האימא. אומרת לי, אני מוכנה לבד, אבל לא בפרסיה. כמה שנים עברו? היא אומרת לי, 6 שנים עברו. אומרת לי, כבוד הרב, אתה לא מאמין, עם הילדה הקודמת היו לי בעיות בריאות וזה וזה. נולדה לי אותה ילדה, אותם פנים, רק בריאה יותר, צדיקה, הכל, אתה לא מבין מה נולדה לי, כבוד הרב. הילדה שאני מחזיקה זו אותה ילדה שהייתה לי. אתה לא מבין אותו דבר, רק שלמות. אומרת, הייתי אצל קדוש אמיתי, לא כמו היום הבאבות שחרטטו אותך. לא כמו אלה הבאבות האלה, השקרנים שרימו אותך. וסיפרו לך כל מיני סיפורים, אני גוזר שהיא תחיה, אני מבטיח שהיא תחיה. מי יכול להבטיח חיים? חיים ומוות בידי הקדוש ברוך הוא. אני שנתתים ואני שלקחתים. אני נותן ואני לוקח. מי אתה שתגיד מי מומה כמה? אלה כל המשלים האלה, הרואים בכוכבים. אל תאמיני באף אחד. תאמיני רק בתור, רק בתורה, בכוח של אלוקים. בואי תקשיבי, מי זה היה הרב? משה שירר. הרב משה שירר היה קטן, חום 41 וחצי מעלות, אמא שלו מתה עליו, רק הוא נשאר. אין להם כלום, היא והוא בעולם הזה יחידים. 41 וחצי מעלות, רבי מרדכי. 41 וחצי מעלות. כנראה שזה הסוף, זהו. הרופאים הרימו ידיים ואין לה כסף. אתה יודע מה אמא עושה ברגע כזה?
מוכנה למכור את הכליה שלה, את הלב, את הכל, עד הילד שלי. הלכה לקופת צדקה, הוציאה את הכסף מקופת צדקה, שמה פתק, יבוא יום אני אחזיר כל מה שלקחתי. מצטערת, אמא של ילד חולה. לקחה את הכסף מהקופת צדקה, הלכה לבית מרקחת לקנות תרופה יקרה. מגיעה לרוקח, אומרת לו, כמה זה עולה? אומר לה, 42, סופרת 39.5. תיתן לי. הוא אומר לה, זה לא המקום שלי, אני בסך הכל הסגן של הרוקח פה, אני המספר 2, זה לא שלי. היא אומרת לו, אני מתחננת, אני אקח ממך הלוואה בריבית, תן לי. ראה אותה בוכה מיילדת, נכנסו ברחמים, נכנס למחסן, רבנו הוציא לה בקבוק זכוכית, אם אמר לה, תני לו לשתות, הוא יתרפא. כאב לי לראות אותך ככה, כאב לי, לכי. היא מרוב השמחה רצה לילד עם תודה, אבא, תודה. כמה תודה, היא אמרה. שנייה לפני שהיא נכנסת הביתה, היא נופלת. היא נופלת כולה חבלות. היא מסתכלת על היד, הבקבוק נשבר לה. כל התרופה הלכה על הרצפה. זהו, בורא עולם, לקחת לי את הילד. זהו, קח אותי ולא אותו, אני מתחננת. מי ייתן לי תרופה, הרוקח היחיד? זה לא כמו היום, צלי כבר, סופר פעם, טופר פעם, פופו פעם. כל הפעמים האלה. אמרה, טוב, בורא עולם, כנראה אתה מנסה אותי, אני אחזור, אני אתחנן. מה שצריך אני אתן. היא נכנסת, דופקת, כתוב לה, כאן סגור. מתחננת, תפתחו לי, הבן שלי חולה. אומר לה, אני לא יכול, סגור. היא אומרת לו, זה חיים ומוות, מה אתה רוצה, תקבל, רק תן לי מה שאני צריכה. אומר לה, מה את צריכה? היא אומרת לו, הבן שלי יש לו את הקדחת, אני צריכה תרופה. אומר לה, אין לי. היא אומרת לו, תסתכל, יש לי רסיסים בידיים, קניתי לפני שנייה, נשבר לי, נפלתי, תעזור לי, מתחננת. הוא אומר לה, טוב, זה עולה 43. אומרת, אין לי, אבל אני מבטיחה לך. יבוא יום ועל התרופה הזאת אני אשלם לך כל החיים שלי. התרופה הזאת שאתה תיתן לי, אני אודה לך כל החיים. הוא אומר לה, טוב, תראי לי מה קיבלת. נתנה לו את הרסיסים. הוא נכנס למחסן, יוצא בוכה. אומר לה, גברת, אני רואה אותך עם כיסוי ראש. פליסה, מה את עושה חוץ מזה כל היום? היא אומרת לו, מה? כלום. אומר לה, מה בעלך? היא אומרת, אין לי כלום, אני לבד. מה את מוכנה לעשות בשביל התרופה? אומרת לו, הכל, רק תן לי. אבל מה את עושה כל היום? אני רוצה לדעת מה מעשייך. היא אומרת לו, כל היום מתפללת בורא עולם שיצא לי תלמיד חכם. שלא ייקח לי אותו. אומר, אני רוצה להגיד לך שאלוקים אוהב אותך. התרופה שמי שנתן לך זו תרופה שהייתה הורגת את הילד שלך. זה התרופה הזאת לא בשבילו. זה היה ממית אותו. מישהו פה התבלבל. התרופה שאת צריכה זו זאת. לכי, לכי לשלום, תני לו לשתות, לכי. הגיע הביתה, רץ, הביאה לילד, אחרי 24 שעות הילד מתרפא, אומרת בורא עולם. אני לא האמנתי שהרסיסים האלה, שהנפילה הזאת, שהצרה הזאת, שהבכי שלי יציל את הבן שלי. אני לא האמנתי. אני לא האמנתי שהנפילה הזאת תביא אותי למצב שהילד שלי לא בקבר, הילד שלי יחי. אני לא האמנתי. יצא הרב משה שירר. הרב משה שירר בא לרוקח הזה שהוא בן 80, דופק לו בדלת, אומר לו, אתה יודע מי אני? אומר לו, לא. אומר לו, אני בן של אמא שאתה הבאת לתרופה במתנה, אני אותו הבן שכל התורה שלי היא שלך. אתה רואה מה אני היום? מה שאני זה בזכות תרופה אחת שהבאת לי אמא. אני לא יודע מה עשית בחיים, אבל אני חי בזכותך. הרב משה שירר כותב אחרי שהוא היה אצלו,
יום אחרי הייתה לרוקח הזה הייתה הלוויה. הוא הספיד אותו, אומר הרב משה שירר, אני יודע למה הוא בא לעולם. אני גם יודע למה הייתי אצלו אתמול, ואני יודע למה קרה מה שקרה בלילה. הקדוש ברוך הוא מסובב הסיבות, עילת העילות, ושליט על כל העולמות. אומר הקדוש ברוך הוא ליום, אתה מתבייש, אתה לא מתבייש? אתה שואל עליי שאלות, אתה? אתה יודע שבכל קרקפת יש 120 אלף שערות, אתה יודע? 120 אלף שערות? הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם 120 שנה, ונותן כנגד זה 1,000 שערות. אתה לא מתבייש לשאול עליי שאלות? לכל שערה יש גומה. אני משקה כל שערה בנפרד. היום כדי לעשות השתלת שיער, על כל שערה משלמים 2.5 שקל. ובאיזה תנאי? שמורידים לך שערה קיימת ממקום של הרבה, שמים לך במקום לא קיים, מהשערות שלך שותלים לך. מישהו עשה עכשיו השתלה של 20,000 שערות, 50,000 שקל. ואתה שואל אותי שאלות. אני מכריע כל שערה, משקה אותה בבוקר, בלילה שהיא תצמח. אתה כל שבועיים אצל הספר, אתה שואל אותי שאלות. אתה לא מתבייש לבוא אליי בשאלות אתה? מה, אין לך טיפת בושה? רבותיי, אני רוצה שמהערב הזה אנחנו נתחזק שהקדוש ברוך הוא, הוא קיים בכל מקום. הקדוש ברוך הוא, מה, דואג לכל דבר, לכל דבר יש את הסיבה שלו. כל רעמך בגלגל, אומר תהילים. מה זה כל רעמך בגלגל? שאדם נולד יש קול, הוא בוכה. רעמך בגלגל. מסתובב הגלגל, הוא גם ייפטר. היום שהוא צעק והוא נולד, יגיע גם היום שהוא ישתוק והוא ייפטר, וידום קולו. אבל אני קובע מתי, למה, כמה, ואיך, אל תשאל אותי שאלות. תפסיק לשאול אותי. רבותיי, אנחנו שואלים הרבה שאלות, הקדוש ברוך הוא. עכשיו בדרך לפה, אני לא יודע אם החבר'ה שלי שמו לב בדרך, אחד גלגל גלגלים על כיסא בלי רגליים. אתם ראיתם את זה בכיכר? ראית? ככה, צריך ככה לראות? אליהו, ראית ככה? על הכיסא בלי רגליים, קטוע רגליים. מישהו פה העריך את הצמד רגליים שיש לו? דיברנו על זה בדימון, ראיתי את זה עכשיו. קטוע רגליים, מגלגל ככה, פה, פה. רבנו, ככה? השתבח שמו לעד. אהוב ליבי אתה. אנשים לא מעריכים, אומר רבי נחמן מברסלב, אנשים לא מעריכים את מה שהקדוש ברוך הוא נתן להם. אתה יודע מתי הם מעריכים? שהקדוש ברוך הוא לקח מהם. אומר רבי נחמן, לא, הקדוש ברוך הוא לא לקח. אל תגיד אלוקים לוקח. אלוקים פשוט יפסיק לשמור על מה שאתה לא שמרת. אז אתה איבדת. אלוקים לא לוקח זוג רגליים, אתה פשוט לא שמרת על מה שהוא נתן. אז אלוקים אומרים, אתה לא שמרת, מה, אני אשמור? כמה אנשים מעריכים את האישה שלהם רק אחרי שהם מאבדים אותם? פתאום הוא רואה, תשטוף פה רחת. הוא אומר לך, איתי שהיא הייתה, היא הייתה סמרטוט. כי אתה עשית מנה סמרטוט. בא מישהו, עשה מנה פרח. רק אתה לא טיפחת שהיא הייתה אצלך, נכון? כמה צריך להעריך את מה שיש לנו, אתם לא מבינים כמה צריך להעריך, כמה צריך להודות. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. אם הרב חסדא אמר את זה, מי אנחנו שלא נדקלם את זה כל יום? כמה צריך להגיד תנק יו אבא? כמה צריך להגיד אבא תודה? אנשים חושבים, אין סתם בעולם, אין סתם, אין סתם, אין סתם, רבותיי, אין סתם בעולם. שתדעו לכם, הכל מדוקדק, הכל מתוכנת, הכל בול. המהר"ל מפראג מספר שבעיירה שלו היה ילד, ילד, בן 8 חירש ואילם. כן, צדיק. מתורת המהר"ל מפראג. תראה מה זה, רק הזכרנו אותו. נו, זה לא עילת העילות, סיבת הסיבות. חיזקת לי את כל השיעור עכשיו. פשי!
תראה מה הוא מחזיק, את מה שאני אבוא לספר. תראה מה זה. אך, יגידו שזה היה מתוכנן, אתה יודע. המהר"ל מפראג מספר, היה ילד בן 8. רבנו היה ילד בן 8, שהיה חירש ואילם. ויום אחד באו לשאול את המהר"ל שאלה על כשרות. אמר להם, יש ילד חירש ואילם בן משפחת פלונית, תביאו לי אותו. הביאו לו את הילד החירש ואילם. ילד בן 8, אומר לו המהר"ל מפראג, זאת השאלה, מה התשובה? אומר לו, ככה וככה וככה ונפטר. חירש ואילם, ענה לו על השאלה ונפטר. יום אחרי בקבורה שלו המהר"ל מפראג מספיד אותו. אומר לו, מה חשבתם, שאני רצחתי אותו? אני גרמתי לתיקון שלו. יום לפני בחלום בא לי הילד הזה ואמר לי, אם ישאלו אותך שאלה הלכתית, תקרא לי שאני אענה. לפני שהוא בא לעולם בתור חירש ועיוור, חירש ואילם, הוא היה גאון הגאונים בעיירה שלנו. זה היה החכם מכל האדם. והוא היה נותן תשובות בהלכה בעיון. ויום אחד, שנייה לפני כניסת שבת, שאלו אותו שאלה, והוא ענה במהירות, עלה לשמיים אחרי שנים. אמרו לו, אתה יכול להיכנס להיכל גבוה, אבל ענית פעם אחת הלכה שלא נכונה, ואין לך כניסה לכאן. אמר, אם כך יש לי קצת זכות, תנו לי לרדת לתקן. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך. אמר לו, אבא, בתנאי אחד, שאני לא אכתע עוד חטאים בגלגול הבא. תן לי לרדת בלי חטאים. הוליד אותו הקדוש ברוך הוא חירש ואילם. למה? חירש שלא ישמע לשון הרע, אילם שלא ידבר לשון הרע, כי מוות וחיים ביד הלשון. אמר המהר"ל מפראג בגיל 8, שאלת את השאלה, ענה את התשובה, תיקן, נפטר לבית עולמו. ככה כותב המהר"ל מפראג. כמה צריך להתחזק, רבותיי? כמה צריך להתחזק? כמה צריך לדעת שאין סתם בעולם, אחותי היקרה? כואב, זה צער שאי אפשר לדמיין, אף אחד פה לא יכול להבין אותך. אבל לדעת דבר אחד, הקדוש ברוך הוא, עילת העילות, סיבת הסיבות ושליט על כל העולמות. לדעת שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה עושה. כמה הלוויות היינו בבאר שבע, לפני כמה שנים היינו פה, ככה באיזה הלוויה, לפני שש שנים אני חושב, שבע שנים היינו, רבי יצחק, זה משפחה שלי הקדוש הצדיק הזה. לפני שבע שנים היינו פה בהלוויה בבאר שבע, אחר כך היינו בעוד הלוויה עם הרב איתן, היינו פה לפני 5 שנים בהלוויה. כמה הלוויות, אני הייתי פה בבאר שבע. אומר רבי יהודה צדקה, שאין גרנטי בעולם, אין הבטחה אלוקית מלבד הבטחה אחת. הילודים למות והמתים להחיות. מי שנולד ייפטר, ומי שנפטר כאן מתחילים החיים שלו. אנחנו סובלים, לא אלה שנפטרו. ואם נפטר בגיל כזה, נפטרה הבת שלך? יודעת איזה שמחה יש לה בשמיים שהיא תקנה? איזה שמחה יש לה שהיא את התיקון שלה עשתה? לא חטאה, לא פשעה, לא שמעה, לא דיברה, לא קיללה, לא כלום. באה טהורה, יצאה טהורה. עשתה את התיקון שלה. אומר הזוהר הקדוש, ייתכן ובחודשיים שלוש שהייתה חיה, זה חודשיים שלוש של אבונות מגלגול קודם. לקחו את 10 דקות פה, 15 דקות פה, שעה פה, ראתה טלוויזיה שעה, נגע במישהו אסור חצי שעה זה, אסף לה הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש את כל העוונות, חודשיים, בא לפה חודשיים של טהרה, עזבה, נגמר על התיקון. ועברה יסורים, שיסורים ממרקים, מתקנים, מנקים את העוונות של האדם. כמה צריכה לשמוח, זה קשה. כמה צריכה? הנה, תראי עם ישראל, תראי, תרמו לרפואה שלמה של אילאי בן ירדן, שלמה בן משה רז, שמעון בן מרים, ז'קלין בת רחל, ירדן בת סוזן, גבריאל חיים בן גרדיה,
מלאכים, משה בן רון הרינת, כמה כמה אנשים הנה לרפואה תרמו, לאה בטרי בברקה, ויקטור בן רינה, עידו בן אורנה, הודיה בת שחף, שרידה הצלחת אברהם, נכון, הרפואת אברהם בן אבא משה בן מזל טוב, ועוד השתבח שמו כל הרשימה שיש פה, לכל מי שעזר, לכל מי זה, כל הרשימה שיש פה, זרע של קודש, זיווגים הגונים, רפואה, לעילוי נשמת, להכל, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הרשומים כאן. עם ישראל פה התכווץ, תראו איזה התכווצות של עם ישראל, בשביל לשמח אישה שהם לא מכירים, בשביל לשמח אבא מתוק שהם לא מכירים. אומר הזוהר, לפעמים ילד בן חודשיים יכול להחזיר בתשובה יותר ממחזיר בתשובה בן 80. למה שעכשיו מה שהם יקבלו על עצמם, בן אדם יכול למסור שיעורים 80 שנה, אף אחד בגללו לא קיבל כלום. עכשיו בזכות ילדה בת חודשיים וחצי, תראי כמה יהודים יקבלו על עצמם קבלות למען הילדה שלך, למען הנפש שלך, את לבעלך, והם לא מכירים אותך. את והבת שלך ובעלך מחזירים בתשובה בלי לרצות בכלל. את מבינה חשבונות שמיים? אנחנו מבינים חשבונות שמיים? אנחנו יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? צדיקים אהובים שלי, מתנת התורמים שפה חלק הזכרתי, חלק לא, כולכם אהובים ברוכים. יש פה תליתות, יש פה דיסקים, יש פה ציציות, יש פה נטלות, יש פה ספרים, יש פה כיסויי ראש, יש פה הכל, בכל כמות, כל האוטו מפוצץ. רק תגידו לי מי רוצה מה, ויקבל באהבה למען הנשמה של הילדה אפרת בת שירן. מי מקבל על עצמו מה? בוא נתחיל ככה, בוא נתחיל ממה שיש לי, ואחרי זה נעבור על דברים שאולי יש לכם ולי אין. מי עדיין אין לו תלית קטן ורוצה לקבל עצמו תלית קטן גופייה מהודר במתנה רק למען הבת שלה? מי מוכן? בוא כפרה, ראשון, שני, שלישי, אשריכם, בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי, בואו צדוק שלי, בואו. בואו, אחד, ברוך תהיה, לא מברכים שהחיינו? יש לי. יש לך? ברוך תהיה כפרה עליך, אתה. אני יכולה לקחת משלך. מה אתה מוכן לקחת? תיקון הכללי. תיקון הכללי, כל יום אשריו, אשריך, אשריך. כך צדיק שלי. ברוך תהיה. מי עוד רוצה תלית קטן ואין לו שיבוא אליי? לכולם יש ברוך השם? רבותיי, מי עדיין אין לו ספר אצבעותיי למלחמה? ספר שמדבר על מה שהרס את הדור שלנו? וזה כמובן, הנה הצדיק שלי, רבי שי מדימונה, כפר עליו. זה. אתם רואים, הבחור הזה, אני חייב להצביע עליך. אני חייב, אתה תמחל לי. הבחור הזה יצא איתי חוץ, אמר לי, רבנו, אני לא רוצה שאף אחד ידע. מה שצריך אני נותן, הכל אני נותן. כמה שצריך אני נותן. אני לא רוצה, אני, רבנו, מה שצריך, אני פה. תתקשרו, תגידו לי רק את הכמות, לא משנה סכום. איפה יש יהודים כאלה? איפה יש יהודים כאלה? רבי אמיר רושרי, אתה בא לאלת, כל המסעדות פותחים לו רק שהרב שלו יוכל. איפה יש יהודים כאלה? איפה יש יהודים כאלה? איפה, איפה? רבי נתנאל, איפה, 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 איפה? איפה מארגן השיעור של באר שבע פה פעם שעברה? איפה איפרגן? איפה הוא? צדיק שלנו, איפה הוא? צדיק שלנו, כמה יהודים? רק לתת, רק לעזור. איפה נמצא עוד עם כזה קדוש, עם סגולה, עם שרוצה לתת, עם רחמן? מי לא עדיין קיבל מאיתנו את הספר הזה שמציל בתים? חילקנו אותו כבר בכמות אדירה. נשים מתקשרות אלינו כל יום, אומרות תודה שקיים כזה ספר. תודה על הסיפורים, זה קורה אצלי בבית. הילדים שלי מכורים לסרטים, השם ירחם. הבעל שלי מכור לאתרי היכרויות. אני בעצמי מכורה לפייסבוק. הבן שלי מכור לסרטים, השם ירחם. אנשים מתקשרים כל יום. הספר הזה מחולק לכם במתנה לעילוי נשמת הילדה, לרפואת הנפש והגוף של הזוג המתוק הזה, להצלחתכם. מי רוצה את הספר אצבעותיי למלחמה 20 דקות ביום לקרוא? שירים את היד. נשים, 1, 2, אצבעותיי למלחמה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ספרים, תן להם. גברים, מי ממכם? נשים למעלה, מכילה, מכילה, הדרת נשים. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 3. אשריכם, נשים 33. בואו נראה אתכם גברים. ככה, מי מוכן לקבל 20 דקות ביום? את הספר. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. איפה אתם ואיפה הם? אתם חלשים, אתם. אשריכם, רבותיי, 19, אשריכם. 20 דקות, 20 דקות. הלוואי תגברי 20 עמודים. 20 דקות, סגור ככה. מי עדיין לא נוטל נטילת ידיים? אני רוצה לספר לכם, התוודעתי כמה פעמים, שהמצווה הראשונה שקיבלתי בחיים שלי, זה היה עוד שנים לפני שחזרתי בתשובה, זה היה מאיזה ברסלב שמכר לי אוטו, ואמר לי, אני מוכן להוריד לך על פייה, אם אתה לוקח ממני נטלה ונוטל ידיים. השם מביא. אמר לי, אני רוצה דבר אחד, קניתי ממנו רובר 620, כסופה ריפודי אור סנרוף, אמר לי, אני כבר עם הגשמיות גמרתי, אני בחור בן 19, 20, אמר לי, תזכור, 6-7 שנים עם זה אתה לא תברא, הקדוש ברוך הוא יתאר אותך, אתה תחזור. 7 שנים, אני נוטל ידיים כל בוקר, הבטחתי לו, אמר לי, אני מוריד לך 1,000 שקל, קח גם נטלה, רק בבוקר תעשה, אני בהתחלה הייתי נוטל 3, 4, 5, 6, 7, רק נוטל. עד שיום אחד הסבירו לסירוגין, וככה, וככה, וככה. וברוך השם, מצווה אחת, נטילת ידיים של שחרית. הוא אמר לי, זה כמו אתה קם ממתים. אתה היית אחד ל-60 מת. אתה חילוני, יוצא מאיזה בית העלמין, אתה נוטל ידיים. אמרתי לו, כן. אומר לי, ובבוקר אתה בעצמך מת, לא תנטול. שכנע אותי. עם שתי קוקיות כאלה חמודות. אני זוכר, אמרתי, אני קוקיות כאלה בחיים לא יהיו לי. איזה לא יהיו לי. היום אני שומר עליהם כמו מכרה זהב. אני שבא להסתפר, אני תופס אתם ככה, אני אומר להם, תעשה טעות, אני מפרק אותך. אל תחזיר אותי אחורה. רבי יצחק, תספר, תעשה לי גלח. אם תיגע לי סנטים בפה, הלכה לך היד. רבותיי, מי מוכן לקבל נטלה, נטילת ידיים ועדיין לא נוטל? אין לו ורוצה להתחיל לנטול, מי זה? הנה אחד פה, אשריך צדיק. 2, אשריך. נשים, מי עדיין אין לה? 3, אשרייך. אשריכם, מי עדיין אין לה נטלה? 4, אשריך. 5, אשריכם, תן להם, עם ישראל קדושים. מי עדיין לא מקבל תארה על הבוקר, מוריד תומה של הגוף שנמצאת בידיים? מי עדיין אין לו ורוצה, אין לה ורוצה? שמה למעלה, כולכם נוטלות, ברוך השם. אילי הצדיקה, התלמידה שלנו כבר 5 שנים, אני תמיד מתגאה בה. 5 שנים תלמידה שלנו, הנה בעלה לעתיד יושב כאן, עוד 3 חודשים פחות חתונה, חודשיים. ואנחנו נשתהים פה. השתבח שמו, ברוך השם, ברוך השם. מה צדיק, תראי איזה פנים של מתוק, מלאך צבע קור. 5 שנים הייתה אצלנו בכל ה... 5 שנים, אני זוכר אותה עוד, ילדה שבאה בהתחלה לשמוע דברי תורה. השתבח שמו לעד, איזה צדיקה, איזה צדיקה. זכו, שכינה ביניהם השתבח שמו לעד. בן פורת יוסף עליהם, בן פורת יוסף. זכיתם, השתבח שמו, דע לך, למה זכיתם? שיר השירים כותב, גל נעול, מעיין, חתום. תזכור את זה כל החיים, זכית. גל נעול, מעיין חתום. גל נעול זה גמר שכל הגלים שבאו עליו הוא עמד בהם, לא נפל בתאבות. ומעיין חתום זה האישה, המעיין שלה שהוא חתום. שלא תגיד לך מחר, פה ישבתי עם מיקי, פה דיברתי עם יוסי, ואת זה כבר עשיתי עם שימי. אז קבל עליה קריזה, תעיף אותה למימי. סיפרתי את זה בשיעורים האחרונים שלי, הולכים לארומה, אוי, בכיסא הזה אני ומוטי ישבנו. הולכים, עוברים לקפה, טוב, פה הייתי מוטי, בואי נלך מקום אחר. אומרת לך, פה אני וזיני ישבנו. איפה לא ישבת? זכית, גל, אה? מעיין, השתבח שמולד. צדיקה ותאורה זכית, הלוואי על כל עם ישראל, ככה להתחתן בקדושה ובטהרה, אמן. איזה כיף זה, בלי שריטות, בלי חריטות. לא היינו, לא היה לי, שם ראיתי ופה עשיתי. שום דבר צדיקה, אני ואת, מההתחלה ועד הסוף.
בסדר, צדיק, זכיתם. ככה או לא ככה? לא, פה הכל נעול, נעול. לא ראיתי, לא עשיתי, לא שמעתי, רק איתך. זהו, בלי שריטות. לא, אני מתגעגעת לאקס ולא לברקס. מה זה BMX, X, שמקס. איזה משפטים, איזה אותיות. חושבת משחק איתו X עיגול. זה ה-X שלי, זה ה-X שלי, זה אני יודע, יאללה. שי לשלום, חפשי לך כמה X'ים. תעשי לך פס, תגידי ניצח, תזבי אותי בשקט. רבותיי, מי מכאן לוקח על עצמו קבלה שלא צריך לקבל אותה פיזית, כמו צניעות, כמו שבת, כמו למחוק את הדברים הטמאים שמפילים אותנו מראות העיניים, כמו פייסבוקים, אינסטגרמים, כל הגיהנמים האלה. מי מכאן לוקחת על עצמה צניעות? אם אין לה לקנות דברים צנועים, אני מוכן, אני לעזור לה. מי מוכן לקבל עצמו פה קבלה? שתי דקות למען הבת של הצדיקה פה. מי מוכן ומה שירים לי את היד? מה צדיק? תיקון הכללי, כבר שתי תיקון הכללי ביום אשריך. כן צדיק. למחות את הפייסבוק, מגיע לו כפיים, מגיע לו. מגיע לו כפיים. מה נשמה שלי, מה? ניסית? הפעם תעשה לו מחיקה לנצח. תעשה לו מחיקה, תקבור אותו, קרא עליו קדיש, תמשיך הלאה. יצר הרע, זה לא נותן לך, כן צדיק. הוא גם מוחק את הפייסבוק השם, מגיע לו כפיים, מגיע לו. אין, ילדה אחת בת חודשיים מחקה פה שתי פייסבוקים. ראית דבר כזה? כן, רבותיי, יש לכם עוד דקה ועשרים שניות. מי עדיין לא שומר שבת, לא משהו, לא, מה? למעלה, כן. אילה יד עשה צדיקה, כן. נכון, זיקיתי אותה לפני שנים לטלפון כשר, ועכשיו היא אומרת, מידה כנגד מידה, מי שרוצה טלפון כשר, היא קונה לו. טוב, אני קונה ממנה את מה שהיא קונה לו. היא לפני חתונה, משוגעת זאת. אני קונה בשמה, מי רוצה טלפון כשר, אני נותן לו. איזה תלמידה שלי, אני מתבדל. איזה צדיקה. מי עוד, רבותיי, מי עוד קבלות? יש קבלות עדיין מישהו, משהו שאיזה סור מרע עשה טוב, כן כפר, מה? בוא צדיק, תלי את אשריך, בוא אליי, בוא. בוא. אשריך. יש פה אישה שעדיין אין לה כיסוי ראש. כתר. את אין לך כיסוי? כיסוי ראש בשבת, בסעודות שבת, זכית, אשרייך. אני מקווה שתוכלי מכניסת שבת, עד לסעודה רביעית לא תפסיקי לאכול. את מי? את זאת שקיבלה? דבורה? בת רוזה. הקדוש ברוך הוא יברך אותך בזכות הכיסוי ראש הזה, לרפואה שלמה. רפואת הנפש והגוף, שכל הדמעות והצער שלך יהיו כפרת עוונות, והמחלה שיש בך בנפש ובגוף תעבור לכל שוננו, אם זה נפש, אם זה גוף, כל דבר. וכל מה שאת צריכה בחיים, הקדוש ברוך הוא יברך אותך, אמן. כיסוי ראש בסעודות שבת, את זה עוד לא שמעתי. שמעתי לשבת, שמעתי לאיזה... שאת בשיעור הבא אומרת לי, אני עם כיסוי קבוע נראה לי. את תפתיע, את... צדיקה, צדיק. כן. מה? אפשר כפרה גם שעתיים. כל המחמיר תבוא עליו הברכה. הדפים בידייך. לעילוי נשמת חנה בצרה, נשמתה תהיה צרורה בצרור החיים המגוון. מה אתה רוצה? כיסוי ראש? מה אתה רוצה כפרה? בוא, מה הוא רוצה? רוצה נטלה? קח נשמה שלי, קח. אז קח עוד אחד ממני, מה אכפת לך? זה יהיה שלך אישית. אם מישהו יגע לך, בוא תגיד לו, זה ריב ואבוי, זה שלי.
מה, מה, מה? מי? תן לו, תן לו, מה זה פלוני? תן לו, צדיק, תן לו. עם ישראל מתביישים לעשות מצוות. זה מענבה, מענבה, כן. רבותיי, הייתם קהל קדוש באר שבע. כמו תמיד, אני נהנה להגיע לעיר הזו. זה המקום הכי בין הרחוקים שאני מגיע, ותמיד מגיע מוקדם, מהצפוי. אני המתנתי עד שקצת ככה התמלא פה, אז ככה המתנו בחוץ, עשינו סיבוב, ראינו את באר שבע סיטי. יש פה איזה בניין מלא אורות, הזכיר לי את לס וגאס. השתבח שמו על ככה. זה הקניון? זה החדש, מלא אורות, נזכרתי בלס. השתבח שמו על כן. שעשה לו את האחיה, הוא פה יעקב בן חווה למשפטו. איפה? מי עשה לו אחיה? קודם כל, השיעור הזה יהיה גם לעילוי נשמת הילד שטבע בבריכה. יעקב בן? יעקב בן חווה, אתה עשת לו אחיה? מתי זה היה? לפני יומיים? שבת. איזה מחזה קשה זה, אה? הכי קשה זה לראות את ההורים, מה קורה איתם באותו רגע. עולים חדשים. אך, רבותיי, כמה צריך להתחזק לשמור את השבת. כמה צריך להתחזק לשמור שבת קודש. המכה של הדור זה שמאבדים ילדים, דע לך. זה מכה של הדור, אני אומר לך, זה היום, זה כמו במצרים, שהיה נכנס והיה ממית, אני אומר לך, מפחיד. מפחיד להכניס את החוץ הביתה. מכה של הדור זה. מה? מה? מי שם רוצה כיסוי ראש ואין לה? מי? שתי נשים שרוצות כיסוי ראש. מה? תרימי את הראש. מי שרוצה כיסוי צריכה להיות עם ראש. מי רוצה כיסוי ראש ואין לה? מי שם אמרה שרוצה כיסוי? פה שתי נשים, את צדיקה אשרייך. קחי גם את זה, אני לא יודע מה זה, קחי גם את זה שיהיה לך. תן לי. תראי איזה צבעים יש פה. אין כאלה בשוק. קחו כיסוי אחד. מה זה? זה כיסוי של הקפקזים זה. מה זה פרחים וזה, מה הביאו לנו פה? קחי. קחי, קחי, תעשי לי טובה, מה הולך פה? קחי, קחי, זה כיסוי בוכרי, קחי. קחי, מה הולך פה? בוא, בוא, קח את זה, תעשה לי טובה. יש מלא כיסוי באוטו. כן, תביא, תביא כיסוי. כן, מה? כיסוי? תן לה, תן לה, תן לה, תביא לה כיסוי שם, תביאו לה שם כיסוי. אשריכם. באר שבע, קהל קדוש, אני שמחתי להיות כאן. כל מה שהחבר'ה פה הצדיקים תרמו לזיכוי הרבים, יש לנו כמויות ברכב של ציציות, ספרים, נטלות, כל מה שנמשיך לחלק בעזרת השם יתברך, כבר מחר בנס ציונה, ביום שני באופקים, כל מה שנחלק, עד שיגמר, עד השקל האחרון של מה שאנשים קנו פה, יהיה לילוי נשמת הבת שלך, אפרת בת שירן, ולהצלחת שירן ועמוס כהן לעולם ועד אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכו עצר אלפי חכבן דרום מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל, תורה ויאדיר, קדיש. Thank you.
meinike keide Chadaish yumayni yumaynike keide Das es mit sing the lead jede jed wenn es spielt das es mit sing the lead jede jed wenn es spielt das es mit sing the lead jede jed wenn es spielt das es mit sing the lead